80 שקל. והדבר הבא, וקניתי עם אחותי אותו דבר. קנינו ביחד תחתון של קלווין. לשים עם ג'ינס נמוך, נדיר. 22 יורו. תעשו את החישוב. ועכשיו על הדבר שבשבילו אני טסה לחול. ספורה. דבר ראשון קניתי את זה. תראו את הדבר הנדיר הזה. בעצם לפנים. נראה לי זה עלה 20 ומשהו יורו, לא זוכרת. וקניתי כזה שחיכיתי לטוס לחול בשביל זה. יש לנו פה את הדבר הזה שזה סומק. זה הסומק. וואו. מסובבים את הלמטה. ואז זה עולה. תראו איזה יפה. ובתוך יש גם את זה שזה אני חושבת לשפתיים. אני לא זוכרת אבל אני חושבת שזה גם עלה משהו כמו 20 ומשהו יורו. לא נשאר לי כסף בסוף אז קניתי מסכת פנים 8 יורו. וקניתי לשפתיים משהו. ועוד משהו. זה לא מספורה, פשוט אין לי את השקית. וזה 7 יורו. ובלי קשר, קיבלתי את הבושם שאני עליו של דולצ'ה גבאנה. וקניתי כוס חדשה של סטארבקס, נדירה. וקניתי טבעת. וזה המסקרות שקניתי, זה ממגדל פיזה, זה מוונציה, זה ממילאנו, וזה רנדומלי. מזוודות. מקסימום אני אעשה לכם חלק 2 אחרי שאני אמצא אותם. ביי יוש.